לכובע שלי שלוש פינות, שלוש פינות לכובע שלי. 100 שנים עוברות בחוט הצמר של הסורגת מרעננה לבין הפג הקטן במחלקת הפגים בבית חולים מאיר בכפר סבא. מועדון הסורגות נוסד בשנת 1992 על ידי אסתר עזוז, אשר נפטרה לפני מספר חודשים בהיותה בת 106, וכיום מנהלת אותו וינדי גולדשטיין. כשאסתר הייתה בת 100, היא ביקשה ממני לעשות את העבודה שלה. היא אומרת, אני קצת עייפה, אז אני רוצה שאת תעשי את זה. Okay, אנחנו נמצאות ברעננה, בבית הנוער, כל שבוע ביום שלישי. אנחנו יושבות ביחד לשעתיים, ואנחנו לוקחות את הסריגות הביתה, לעבוד כל השבוע, ומחזירים אותם שבוע אחרי זה, ואני מפזרת את זה בכל הארץ. איפה? לילדים בגנים, לילדים שצריכים כובעים באונקולוגיה, ילדים בבתי ספר, כובעים לפגים, סמיכות לפגים, כל מיני דברים. אנחנו נמצאים כרגע בפגיה של בית חולים מאיר, אנחנו נמצאים ביחידה לטיפול נמרץ פגים. יש לנו 2 חדרים לטיפול נמרץ, יש לנו חדר שנקרא חדר פנסיונרים, של פגים שמתקדמים, שגדלים, שההורים רוחצים, מטפלים באופן חופשי. אנחנו רק משגיחים ונמצאים כאן, כמובן שיש שם אחות ש 24 שעות. ההורים מאוד מאוד שמחים כמובן לקבל את זה, זה מוסיף קצת צבע, הם... אנחנו מוציאים כאן את הפגים מחוץ לאינקובטור, אז אנחנו יודעים שחלק מהחום, אנחנו מאבדים את זה דרך הראש, אז אנחנו מכסים אותם לשמירת על חום גוף של הפג. זה משמח. מאוד מאוד. גם אותנו, זה נשים צדקניות שמגיעות עם המון המון רצון, ומביאות לנו את זה כל פעם מחדש, וזה נורא נורא משמח גם אותם וגם אותנו, כמובן גם את המשפחות. יום שלישי הגעתי לפה, ושאלתי עם האנגלית הקלילה שלי, מי אחראית? וונדי ניגשה אליי, והיא אומרת לי, כן, מי את? אמרתי, תראי, שמעתי שיש פה קבוצה שסורגת, ואני אוהבת לסרוג. אני לא מדברת כל כך טוב אנגלית, אבל לסרוג, אני סורגת גם בעברית וגם באנגלית. אז וונדי אמרה לי, וולקאם, וולקאם. ומאז אני מכורה לקבוצה הזאת. My name is Sharon Rassoff, and I come from Skokie, Illinois, which is the suburb right next to Chicago. I came late last night. I still have jet lag, and I am here to bring all my scarves and my afghans to the group Ezra that I've been working on all year. How many articles did you bring? Probably a few hundred. אני אחות אחרית על חטיבת הילדים בבית חולים מאיר. ואני רוצה רק לדבר על הפרויקט של הסוודרים הסרוגים, הסוודרים, הכובעים, הסמיכות, כמה שמחה זה מביא למשפחות. הבובות, ראיתם בתמונות, בובות מקסימות, אנחנו שמים את זה בכיתה, יש לנו כיתה בתוך מחלקת ילדים, אבל בזמן שהם מאושפזים הם כן נכנסים לתוך הכיתה, והמורות עם הילדים הם ביחד מכינים הצגות עם אותן בובות. This is not a preterm baby, this is a doll. Much the same size. בזכות האנשים הטובות האלה אנחנו מצליחים לעזור להם להעביר את החורף שיהיה להם חם. ואני אומרת, זה מחמם אותה, מחמם את ההורים, מחמם את הלב, מה שהם עושים. אני נטלי, בן ישראל, ואלו הם מאי ודניאל. הם בני שנה ושבוע. נולדו בסוף שביעי, שזה היה חודשיים לפני הזמן. והיינו חודש בפגיה בסך הכל. בוקר אחד הגענו, והיה להם סמיכות וכובעים. הם היו מקורבלים, נראו כמו גמדוני, הצחקנו שהם כמו גמדוני לילה קטנים כאלו. ואני ממש הלכתי לאחיות, לשאול אותם אולי זה טעות, אולי במקרה נתנו לי סמיכות של מישהו אחר. אז אמרו לנו שלא, שיש נשים. שבעוד במיוחד סורגות ונותנות את זה לפגים, ככה באמת לתחושה יותר ביתית וחמה. וזה היה מדהים, זה היה מרגש וזה היה כל כך מחמם. גם חימם אותם וגם חימם לנו את הלב.
וכמו בשיר לכובע שלי שלוש פינות, הסרוגות, הפגים והחיות, כל פינה וכל עין מקושרת בחוט זהב של חום ואהבה. היו לו שלוש פינות, לא היה זה השלי.